שירוק יותר. אלה קטנים מצוינים, מה שאני צריך זה מכחולים רחבים לשטח גדול. קנינו היום מכחולים מריקאב, מפעל מכחולים במעלות, ואני אקח מכחול אחד מכאן, החבילה הזאת, על מנת לצייר. אנחנו במהלך הקיץ נעשה סדנה של ציור ישיר עם מכחול, לוקחים את הצבע מהפלטה ומניחים אותו ישר על הבד. מכחולים חדשים, זה תמיד כיף לעבוד עם מכחול חדש, טרי, מנערים אותו קצת, להוציא ממנו את הדבק, את האבק, ואפשר להתחיל. יש לי כאן טבע דומם. בטכניקה הזאת אנחנו רוצים להשתמש במכחולים גדולים, מכחולים רחבים, ולהניח את הצבע ישירות על הבד. אז בואו נראה איך זה עובד. אני בונה לי את המרכז שבו יש לי את הקד, שייתן לי יציבות. אני מסתכל על הקומפוזיציה, קצת ננגב את המכחול. בעצם כל הרעיון זה לעבוד ללא רישום, אלא לעבוד דרך הכתמים, ודרך הפעולה אנחנו לאט לאט נראה שאפשר לבנות את הציור רק על ידי מערכת של כתמים. אז ספק רישום שאני עושה כאן, בעיקר לתת כיוון, נתחיל לתת כיוון למיקום של הדברים, יותר מאשר הצורה, המיקום. חשוב לעבוד עם כמה מכחולים על מנת לשמור על ניקיון. בשיטה הזאת הנחת הצבע היא מאוד חשובה, להכניס את הצבע טוב טוב לתוך הבד. האלכסון נכנס מצד אחד, יוצא מצד שני, מייצר תנועה, אלכסון מול האנך של הקד. הדגמה שאני עושה היא הדגמה מהירה, אבל עקרוני הציור יכול להמשיך לקחת הרבה זמן. זה לא טכניקה שצריך לצייר מהר. הרישום מתבצע, כמו שאנחנו אומרים, נגטיב ופוזיטיב. אני גם רושם דרך זה שאני מצייר את הרקע, וגם רושם דרך זה שאני מצייר את הנושא. בצורה כזאת יש דיאלוג בין הנושא לבין הרקע. מאוד חשוב בשלבים הראשונים לשמור על הניקיון בכל ציור בכלל. יש משהו שההדהוד של הצבע הנקי מלמטה משפיע על מה שאנחנו רואים בחוץ, גם מבחוץ זה הצבעים שונים. בטכניקה הזאת אנחנו לא רוצים לערבב צבעים על הציור, להביא עם המכחול צבע שהחלטנו עליו בפלטה ולשים אותו, ואם הוא לא כל כך טוב נשים עליו צבע אחר. ברגע שכבר יש צבע על הבד, אנחנו רוצים לשים לב שהמגיעות שלנו לא ילכלכו את הצבע של למטה ולא ילכלכו את הנגיעה החדשה. מצד שני זה גם יותר קל כי כבר יש צבע על הבד, כבר יש שכבה
שהיא יושבת והחספוס של הבד לא מפריע כל כך. אנחנו במהלך הסדנה נלמד מספר שיטות, לא רק את הצורה של ההדגמה הזאת, אלא בכלל איך עובדים עם מכחול, איך מתייחסים למכחול ככלי שהוא מניח צבע, שהוא רושם, שהוא מייצר תנועה, מייצר טקסטורה. אפשר להוסיף, אפשר להוריד, אפשר תנועות ארוכות, תנועות קצרות. עבודה בשכבות, כל הדברים האלה יכולים להעשיר מאוד, כל מי שמצייר, לתת לו עוד כלי ביטוי שיעזור לו לפתח את הרעיונות שלו. וכמובן ליהנות יותר. בשנה הבאה, בימי שני, אנחנו מתכננים לעשות קורס שבו נקדיש 6 מפגשים לכל ציור. נעשה ציור הכנה קטן ונעשה ציור גדול מציור ההכנה הקטן. נתמקד בצבעי שמן, נעבוד על פורמטים גדולים ונראה איך אנחנו הופכים לציירים במהלך השנה. מי שרוצה להתנסות בסוף יולי, שבוע אחרון של יולי, אתם מוזמנים לסדנה של 3 ימים, לצייר בדיוק ככה, ישיר עם מכחול, ולראות איך הוא הופך להיות צייר תוך 3 ימים.